באופן ה-26. חשבון שיעשה עם נפשו, בשעה שמקיים את מצוותו של מלך בשר ודם, ופוחד מעונשו אם יעבור על מצוותיו, כיצד לעומת זאת הוא אינו חושש למצוות אלוקיו, ואינו ירא מעונשו, בשעה שעובר על מצוותיו, וכיצד לא התבונן בשכלו בהבדל שבין המצווים, וכיצד לא הבחין בהבדל שבין המצוות, ואיך לא הבין שאין ביכולת מלך בשר ודם לקיים את גזרותיו, ושהוא מתאחר מלהעניש את העוברים על מצוותיו, ורחוק מלהשקיף עליו, ושייתכן שתרדות נפשו ימנעו מלפנות אליו. ולמרות זאת אמר שלמה, ירא את השם בני ומלך, ונאמר, נהם ככפיר אימת מלך. אם כן, איך לא יתבייש המשכיל מאלוקיו שגזרתו קיימת לנצח, המשקיף עליו תמיד, ושום תרדה לא תטרידהו, ואף מניעה לא תמנע ממנו להתפנות אליו, ובכל זאת לא ירא ולא יפחד מעונשו, וימרה את דברו, למרות שהוא יודע כי הוא משקיף עליו, ורואה את הגלוי והנסתר שבו, וכיצד לא יחזור אליו בתשובה על מה שחטא כנגדו בעבר, ולא יאמר לעצמו כמה ארך הזמן שהמריתי את דברו, ולמרות זאת הסתיר את עונשי ממני, אבקש את מחילתו לפני שישחית ויחבול בי בעולם הזה, או יעניש אותי בעולם הבא, והוא מה שאמר דוד המלך, רשע כגובה אפו בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. כלומר הרשע שהוא גבר רוח ומגביה וזוקף פניו ואפו בגאוותו, בא לדרוש, אינו דורש את האלוקים ואינו שב בתשובה. אין אלוקים כל מזימותיו, בכל מזימותיו ומחשבותיו, לא נמצא כל זכר לעונש העתיד לבוא עליו בעולם הזה ובעולם הבא, וסבור כי לית דין ולית דיין. והאופן ה-27, חשבון שיעשה אדם עם נפשו כשתבוא איזו רעה על גופו או על רכושו, על כל אחד מנייניו, שיקבל מאלוקיו את הכל בשמחה, ויסבול את סבלו כמי שרוצה בדינו של האלוקים, ולא כמי שקוצף על גזרתו, כמו שנאמר, וחיכיתי לאדוני המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו, ואל יהיה כמי שנאמר עליו, והיה כי ירעב והתקצף וקילל במלכו ובאלוהיו ופנה למעלה. בדחי. כי עשרת הניסיונות שניסה בהם המקום את אברהם אבינו, לא היינו משפחים אותו על עמידתו בהם, אם לא שהיה מקבל מאלוקיו את הכל ברצון ובטוב לבב, כמו שנאמר, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. ביוצאי מצרים לא נתחייבו באשמה ובתוכחה במדבר, אלא מפני שקצפו על גזרות הבורא, ועל שליבם לא היה טוב כלפי האלוקים וכלפי משה רבנו נביאו, כמו שנאמר, ויפתהו בפיהם ובלשונם יחזבו לו וליבם לא נכון עמו, ועל שפעמים רבות גילו והראו כי הם מורדים באלוקים וממרים דברו ומפרים את בריתו, כפי שתמצא בפרשת המתאבים לשוב מצרימה וביתר תלונותיהם הדומות. הרי שכל הטוב כלול בשכר המקבל את גזרות הבורא ברצון. אך הסובל מתוך הכרח לא יקבל עליו שכר, ולא ימחלו לו על אבונותיו. יסתכל אחי בהבדל בין שתי אפשרויות של קבלת הסבל, והתבונן בתוצאה של כל אחת מהאפשרויות הללו.
ותראה כי הסבל העובר עליך מתחלק לשלושה חלקים. א', סבל עבור עבודת האלוקים. ב', סבל כדי לא לאמרות דברו. ג', סבל הבא מחמת פגעי העולם. והחלק השלישי מתחלק לשני חלקים. א', סבל מפני שנחסר ממך דבר מה. ב', סבל מפני שאינך יכול להשיג דבר האהוב עליך. ויהיה הסבל אשר יהיה, ייתכן שהתחייבת בו כעונש כדי שעל ידו ימחלו לך אבונותיך, או שייתכן שהסבל הגיע אליך מן האלוקים כדי לנסות אותך ולבחון אותך, כדי להרבות לך עבורו את שכרך הטוב ולהגדיל את גמוליך. ואם כן, ראוי מצדך לקבל את שני סוגי הסבל האלה הבאים עליך מאת האלוקים ברצון, כמי שמקבל דבר טוב, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, כל אורחות אדוני חסד ואמת לנוצרי וריתו ועדותיו, שכן אם הרעה באה עליך, כדי שימחלו לך עוונותיך, הרי מגיע לך במשפט האמת. ואם היא מאת האלוקים כדי לתת לך תמורתה, שכר על שעמדת בניסיון, הרי היא חסד השם. נמצא שכל סבל המגיע לאדם הוא בתורת חסד או בתורת דין, ואם תטיב להתבונן בכל זה בלבך, תהיה אחרית סבלך טובה, והשכר הרב עליו מובטח לך. על כן אחי, אל תתעלם מלעורר את מחשבתך תמיד, כי סבלך הוא לטובתך, ואז תתחזק יכולתך לקבל את סבל האלוקים, ויקל לך כשיכביד על לבך צער הרעה ומרירות הסבל, ובכך תראה כי הנך מקבל את גזרת האלוקים בטוב, ומתנחם בו, ובוטח בו, כי הסבל הוא לטובתך, כמו שנאמר, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני. באופן ה-20 הוא 8, חשבון שיעשה האדם עם נפשו לאחר שהוא בוטח על האלוקים, ומוסר להנהגתו את נפשו ואת ממונו ואת בניו ושאר כל ענייניו, כאשר ישתנה מצבו והבורא יגזור עליו דבר שהוא נגד רצונו, שיחשוב בנפשו, הרי כאשר נתן אדם לחברו במתנה בית או שדה, ולאחר מכן עלה בלב מקבל המתנה להרוס את הבית ולבנות במקומו מבנה אחר, או לשנות את צורתו הראשונה, האם ראוי ונכון לנותן הבית להצטער על מעשיו של המקבל ולדאוג על ששינה אותו מצורתו הראשונה לאחר שמסר לו את הבית או את השדה? בדומה לכך אחי, לאחר שהתנדבת למסור את נפשך וממונך להנהגת האלוקים, אל תצטער על שהוא עושה בך כרצונו ומנהיג אותך כחפצו, גם אם הנהגתו הגלויה נראית כמי שאינה טובה לך, אלא ראוי שתנוח דעתך עליו ותסמוך על הנהגתו המעולה ותקבל את גזרת דינו, ואל תתחרט על כך גם לפי טעותך שהנך סבור שמשל עצמך מסרת להנהגתו, ואל תצטער בזמן שגזר דינו בא עליך, בכל שכן שאין לך להצטער על כך, כשהאמת היא שהוא יוצרך וזן ומנהיג אותך באופן הטוב ביותר בעבורך בגלוי ובסתר, גם אם הטובה שבהנהגתו נעלמת ממך, כמו שנאמר, ואנוכי תרגלתי לאפרים כחם על זרועותיו ולא ידעו
כי רפאתים. כלומר, הלא אנוכי שלחתי לפני מנהיג המרגילם בנחת שהוא משה רבנו, שנאמר בו כאשר עיסה האומן את היונק. והאופן ה-29 שהתבונן בעדיפות שיש לנפשו על גופו, ושידע שלחלק מבני האדם יש עדיפות על בני אדם אחרים, עד שלפעמים אדם אחד שקול כנגד 1,000 בני אדם, ויבין כי עדיפות אותו אדם אינה מפני כוחות גופו, אלא מחמת מעלות נפשו, כמו שנאמר לדוד המלך, כי אתה חמונו 10,000, ואפילו אותן הנשים שיש להם עדיפות על נשים אחרות מפני יופיין, כאשר תחסרנה את מעלות הנפש, אין היופי נאה להן, והוא אף גורם להם לגנאי, כמו שאמר שלמה המלך, נזם זב זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. ונאמר שקר החן ואבל היופי. וכפי הבנתך בעדיפות שיש לנפשך על גופך, כן ראוי לך להשתדל במה שיביא לתועלת ויצילה מעונש אצל אדוניה, המשקיף עליה אם היא זקה או אחורה, משובחת או מגונה, והאם בוחרת היא בטוב או ברע, והאם נוטה היא לעצת שכלה או אל תאוותיה. על כן דאג לצרכיה תמיד יותר ממה שהנך דואג לענייני גופך, ודע כי את חולי גופך קל יותר לרפאות אפילו יפגע בו החולי הקשה ביותר, מאשר לרפאות את נפשך שתחלה בחולי היצר כשהוא גובר עליה, כמו שאמר שלמה המלך, רוח איש יחלקל מחלהו ורוח נחאה מי יסענה, ונאמר מכל משמר נצור לבך. האופן ה-30, חשבון שיעשה אדם עם נפשו אם הוא מתנהג כגר בעולם הזה, ויחשיב את מעמדו בו כמעמדו של אדם זר שהגיע לארץ זרה, ולא הכיר אפילו אחד מאנשי המדינה שהגיע אליה, ולא היה אפילו אדם אחד שהכיר אותו, ורק מושל המדינה ההיא ריחם עליו מפני שהיה בודד, ולימד אותו כיצד לדאוג לענייניו, ונתן לו את מזונו יום יום, וציווה עליו שלא ימרה את פיו, ולא יעבור על מצוותו, והבטיח לו על כך שכר והפחיד אותו בעונש, כפי שראוי לזמן ולמקום, והזהירו להיות מוכן לנסוע מהמדינה, ולא הודיעו מתי הוזמן הנסיעה. והתנאים שהוא חייב להתנהג על פיהם מפני היותו גר בארץ, להיות כנוע ושפל ולעזוב את הגאווה ולהתרחק מן הגאון וגברות הלב, כפי שנאמר בעניין זה, האחד בא לגור וישפוט שפוט, וכן שיהיה מוכן לנסיעה ולהעתקת מקומו ממדינה זו, ולא תרגע נפשו ולא תנוח כל עוד יימצא באותה מדינה, כמו שנאמר, והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי. וכן שיחקור מה הם דתי המדינה וחוקיה, ומה הם חייבים כלפי המלך, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, גר אנוכי בארץ, אל תסתר ממני מצוותיך, וכן שיואב את מי שהוא גר כמוהו, ויסייע לו ויעזור לו, כמו שכתוב, ואהבתם את הגר, ונאמר, כאזרח מכם יהיה לכם הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, וכן שימהר ויזדרז לדבוק בעבודת מושלי המדינה היא, מפני שאין מי שיחמול עליו,
הוא יבקש עליו רחמים, אם יתרשל בעבודתו, כי מצבו הפוך ממצבה של האישה השונמית, כפי שאמרה בתשובתה לאלישע הנביא, כששאל אותה, היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא, שענתה לו בתוך עמי אנוכי יושבת, כלומר שעמי ומשפחתי ידברו עבור עם המלך או עם שר הצבא בעת הצורך, אך מצבו של הגר אינו כן, אלא כמו שנאמר בפסוק, מביט ימין וראה ואין לי מכיר, עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, וכן שיסתפק בעניין מאכלו, באיזה מזון שיזדמן לו, ובעניין מגוריו באיזו דירה שתימצא לו, וכן במלבוש שימצא, והתנהג בכל ענייניו בהסתפקות, ולא יטרח להשיג דבר מעבר לכך, וכן כשיתכונן לקראת נסיעתו, ויחשוב על הצדה הנצרכת לו בדרך, וכן שתהיה גדולה בעיניו אפילו טובה מועטת שתעשה עמו, וירבה להודות בפיו למי שהטיב לו בה, וכן שיסבול את הרעה אם תבוא אליו, ואת הנזק אם יפגע בו, מפני שברון רוחו ושפלות נפשו וחולשת כוחו לדחותם מעליו. אבל כן ראוי שגם אתה אחי תקבל על עצמך את אותם תנאי הגירות ביחס לעולם הזה, כדי שבאמת הנך גר בו, והראיה כי הנך גר ויחיד בו היא שבזמן יצירתך יש מאין, ובזמן הרכבת אבריך בבטן אמך, גם אילו היו משתדלים כל בני האדם שבעולם להקדים את הווייתך והרכבתך ברגע אחד או לאחרם ברגע אחר, או לחבר את אחד מאבריך לחברו או להפרידו מחברו, או לשנות את צורתו של אחד מאבריך הגלויים או הנסתרים, או להתיר את תנועתו של אחד מאבריך האנכיים, או לעצור את תנועתו של אחד מאבריך המתנועיים, או למהר את יציאתך מבטן אמך קודם הזמן שנגזר עליך, או לאחר את יציאתך לאחר הזמן הזה בזמן קצר, או להקל או להקשות עליך את הלידה, לא היו יכולים. וכן לאחר שבאת אל העולם הזה, לא היה יכול אף אדם להביא את מזונך אליך, ללא שיעזור לך השם בכך, ולא להוסיף על גופך, ולא לחסר ממנו, וגם אילו היה עולה במחשבתך, כי העולם נותר ללא יושב, ואין בו אף אחד חוץ ממך, לא היה דבר זה מוסיף לך על מזונותיך, המגיעים לך עד אחריתך, אפילו כשיעור גרגיר חרדל. וכן אילו היו מתרבים אנשי העולם מחפלי כפליים, לא היה נחסר לך ממזונותיך שנקצבו לך אפילו כגרגיר חרדל, לא פחות ממנו ולא יותר. וכן אין אחד מבין הברואים שיכול להועיל לך או להזיק לך, ואין לאף אחד מהם יכולת להוסיף לך על ימי חייך ולא לפחות מהם. וכן הדבר גם ביחס לכל מידותיך וטבעך ומעלליך הטובים והרעים. אם כן, איזה יחס יש בינך ובין שאר הברואים? או באיזו קרבה אתה קרוב אליהם, או הם קרובים אליך? נמצא שאתה בעולם הזה גר בלבד, שהרי אין מועיל לך אם יש בעולם אנשים רבים, ולא מזיק לך אם הם מועטים, ואינך בעולם אלא כיחיד ובודד, שאין לו חבר כי אם אדוניו, ואין מי שחומל עליו כי אם בוראו. על כן אחי, עבוד את בוראך בלבד, כשם שהוא היחיד שברא אותך ומנהיג אותך, וכפי שמזונותיך וחייך ומותך בידו, ושים את תורתו שבכתב ושבעל פה נגד עיניך, וקבל לסחרו ופחד מעונשו, וקבל על נפשך את הדרך שהגר חייב להתנהג בה, כפי שעוררתי אותך עליה כל ימי חייך בעולם הזה, והסתגיע אל נעימות העולם הבא, כמו שאמר שלמה המלך, כן דאה חוכמה לנפשך. אלה אחי 30 האופנים של חשבון הנפש שיעשה האדם עם עצמו כלפי האלוקים. יתעלה
וכאשר תעשה חשבון עם נפשך על פיהם ותודה על חסרונך בהם, יבקע לך אורם ויקיף אותך זוהרם, חשוב בהם תמיד והעלה אותם על לבך כל ימי חייך. ואל תסתפק בדבריי המועטים עליהם, ומה שהזכרתי אותם בדרך קצרה, כי כל עניין מהם שיתבאר ויתפרש, כולל בתוכו נושאים רבים פי כמה ממה שהזכרתי, אך עוררתי עליהם והזכרתי אותם עבור מי שמבקש לדעת אותם, בדרך קצרה, ולא הרביתי בדברים, כדי שלא יהיה הספר ארוך ויצא מכלל מה שהתכוונתי ויעדתי עבורו, שהוא לעורר וללמד. שים את דבריי נגד עיניך ולנוכח פניך, והשיבה מלבך ומחשבתך תמיד, ואז בעת שתחזור עליהם, יראה לך מה שלא ראית כשלמדת אותם בפעם הראשונה. סודות נעלמים ומוסרים מוכניים, ואל תחשוב בזמן שתעיין בהם ותבין את מה שנראה מפשטות המילים, כי כבר הבנת את כל צפונות ענייניהם. כי לא תשיג את סודותיהם, אלא לאחר שתעמיק במחשבתך עליהם בחריצות והתאמצות זמן רב ופעמים רבות. יאשר את דרכך ודרכם של אחרים על פיהם, ותגיע אל השכר הגדול מאת האלוקים, כמו שכתוב, והמשכילים יזהירו כזור הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, ושלמה המלך אמר, ולמוכחים ינעם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.